מבקשים לדעת מה יהיה מהבחירות, והבדר ינצח, ואולי כמו שאומר אבו חצירה, שמשיח יבוא לפני זה, וזמן הבחירות כבר יהיה לנו את המשיח. טוב, כמובן דברים מעניינים, אז רב כדורי אמר גם שבחירות לא יצליחו לבנות ממשלה, בגלל שהמשיח כבר קרוב לבוא, מעניין. בכל זאת, נראה משהו מאוד מעניין שחיפשנו בקודם בתורה, שאת הבלופן של קריאשן, של הבריאה. אם כן, מה רואים בה? אם כן, מה אנחנו רואים פה? רואים בכחול, הבחירות, ומה שחיפשנו כיוון, את הפגישה הטובה של הבחירות עם השנה, ה-HFP. מעניין שיצא פה, אתם רואים, ה-HFP יצא, אפשר לראות פה, וסגול ה-HFP, דילוג די קטן, אבל יש דילוג יותר קטן, בשחור אתם רואים פה ב-HFP. כן, שני רמזים, זה בעצם כך הגענו לפגישה הכי טובה של הבחירות ב-HFP, ואחר כך חיפשנו אם יש עוד דברים שיש להם ללמד, ודרך כלל צריך לדעת שככה נבנים הטבלאות שלא לכתחילה מחפשים משיח וזה, ולא יאומן. בדיוק מופיע, חיפשנו את המשיח, מופיע ממש פה, מצחת והבחירות, כנראה שיש שם את קשר, כמו שאמר ברוך הצירה, שיש איזה קשר בין הבחירות למשיח. מה שמעניין גם שפה התאריך של וו א' אדר, וו אדר מופיע, כן, וו א' אדר, מעניין. מופיע פה גם אליהו כמובן, שיבוא עם משיח ביחד. ועשינו לדעת, אולי יש איזה רמז של נתניהו, יש איזה סיכויים, לא יומן, גם נתניהו מופיע פה, תראים פה בירוק, מופיע נתניהו, כן, נתניהו מופיע, שלוש איזה מההתחלה, נתניהו, עניין, נקווה שהוא יזכה, שהוא ייבחר, אם יצליחו לעשות ממשלה, אני לא מת היום 40%, יצא מ-40%, רואים אותו כמתאים ביותר לראש הממשלה, ברור שהוא מתאים ביותר, ויש לו את הניסיון, אני יודע, אם גנץ יתחיל לנסות לסדר דברים, אני יודע לאן נגיע. בכל זאת, ולא ספק, התקווה היא באמת שמי שיש לו את הניסיון הארוך הזה וכל השמות האלה, נו. מה שעוד מעניין פה, שזה גם מדבר על פסוקים של גאולה, אלוקים פקוד יפקוד אתכם, אפילו פה כתוב, לא ציינתי את זה, וכתוב פקוד יפקוד אלוקים אתכם, וגם אם זוכרים, גימטיה מעניין, שפקוד פקדתי, גימטיה של השנה, כן, טוב, לא מעניינת, אקטואלית, ואומנם יש זמן לבחירות, אבל כדאי להתכונן קצת, לעשות תשובה, דרך אגב מופיע פה באפור, אתם רואים את המילה, תשובה, ברור. אם רואים את המשיח, מוכרח שיהיה התשובה. מי יודע אם זה לא יהיה תוצאה של מלחמות, שגם פה מופיע פה, לא ציינו את זה, ושמלחמה, מלחמות, ומי יודע אם לא זה שיביא את ישראל לתשובה שמה, ולדעת שרק על ידי אמונה בתורה, קיום התורה והמצוות, בייחוד השבת, היא שביא לנו את הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן.